ידידים יקרים, ב-26 במאי, וכבר למחרת של שבועות באינטרנט, אתם תוכלו להצביע. אתם תוכלו להכריע מי יהיה המועמד שלכם בפרלמנט הצרפתי בקדנציה הבאה. כבוגר טכניון, מי שמדבר שתי השפות, מי שכסגן נשיא הקריף ארגון גג של יהודי צרפת, אני עומד בראש היחסים של בין ישראל לצרפת בשנים האחרונות. כ-20 שנה אני על יד ראש ממשלת נתניהו, הכרתי לו את ניקולא סרקוזי, עמדתי על ידו בפגישות החשובות ביותר לקדם את היחסים בית ישראל לצרפת. צברתי בשנים האחרונות ניסיון רב במערכות הפוליטיות גם בצרפת וגם בישראל. אני היחיד שמכיר את כל המערכת הפוליטית מראש הממשלה לכל השרים, גם בצרפת וגם בישראל, שאני בקשר תמידי ויומיומי עם הנשיא, עם השרים, מתוקף תפקידי כסגן נשיא הקריף. אני היחיד שיכול להגן עליכם, לקדם את הזכויות שלכם בנושא בריאות, בנושא פנסיה, בנושא זכויות, בנושא הכרה בתעודות ודיפלום. הניסיון הרב שיש לי, אני אעמיד אותו ברשותכם לצרפתים הישראלים שחיים בארץ, על מנת לקדם גם את היחסים בית ישראל לצרפת. אני פה עומד על חוף המדהים של ירושלים. ירושלים היא לא בירת שתי עמים. ירושלים היא בירת הנצחית של העם היהודי ושל מדינת ישראל. אני רוצה להגן על החשיבות של ירושלים, בירתנו הנצחית, בפרלמנט הצרפתי. אני אעשה את זה עם כל הכוח, עם כל העוצמה, עם כל האקספריאנס, הניסיון שסברתי בימים האחרונות, לקרב את שתי העמים, להסביר שהעם היהודי הוא העם הכי מוסרי בעולם, להסביר לעם הצרפתי שאין כמו צה"ל, שהיא הצבא הכי מוסרית מבין הצבאות בעולם. ליוויתי את ראש ממשלת נתניהו ב-20 שנה האחרונות מכל הפגישות שלו בצרפת בעיקר וגם לפעמים באירופה. אני יודע להגן על ישראל, אני ידע להגן עליכם, אני ידע להגן על הערכים היהודיים, על הברית מילה, על השחיטה, על המאבק נגד האנטישמיות. הרגו לצערי בצרפת השנה הקודמת ילדים בגלל שיהודים. חזרנו לימי האפל של 70 שנה אחורה. אתם חייבים מישהו שדומה לכם, להגן עליכם, להגן על העם שלכם בצרפת, שיש לו, אין לי שפה כפולה. אני יהודי בתוך תוכי, אני אוהב את צרפת, אני אוהב את ישראל. יש לי את האזרחות הכפולה והדו-תרבות הזאת. תנו לי את האמון שלכם, ויחד, בעזרת השם, נצליח. תבואו להצביע, תבואו להכריע.